ערב טוב לכם, כאן בכיכר הבימה, תוכנית ריקלין שוט, ולפני שאני אומר ערב טוב אפילו, צריך להגיד חודש טוב. חודש טוב. כי עכשיו, בלילה הזה, מי שהסתכל מערבה לפני כשעה, יכל לראות פס צר, סער קטן, שוקע במערב, והפס הזה מסמל לצפו של חודש מר חשבן. קוראים לו מר חשבן בין השאר כי אין בו חגים, ואנחנו מתחילים להיכנס לחודש כסלב. כל יום לומדים משהו. כן, זה אחד החודשים היחידים בשנה, או החודש היחידי שם בו שום חג. ואחד הסיבות שקוראים לו מר חשבן כי אין בו שום חג. חודש כסלב יש כמובן את אחד החגים שאני הכי אוהב לצד סוכות, כמובן חג החנוכה, חג האור, כמו שחנן פורת זיכרונו לברכה היה נוהג להגיד, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. אז קודם כל חודש טוב לכל הצופים שלנו ולכל עם ישראל, וחודש טוב גם לך, נועם פאסי. חודש טוב, ו... מה? יום אדיר לשדר איתך, יום אדיר לשדר, נכון. עכשיו אני אסביר לצופים שלנו שלא נמצאים ברשתות, למה יום אדיר. כי לפני מספר ימים, איך נגיד את זה בשפה טלוויזיונית שתהיה מובנת לכולם, ירדו על נתניהו, קראו אותו לגזרים, למה הוא לא חתם בזמן עם חברת פייזר האמריקאית, שהודיעה ראשונה... שהצליחה לייצר חיסון בהצלחה של כ-90%. רגע, ירדו זה ברשתות שלך, מי שבאמת לא בטוויטר וזה, לא מכיר את האנרגיות הרעות, זה שם. למרות שגם זה הישג, אתה לא צריך להמר, כשאתה הולך להמר על חברות תרופות, אתה לא מהמר על כולם, ככה לא מנהל, מנהלים. אז ירדו עליו למרות שגם זה הישג, בסוף לחתום ולהבטיח שיבואו לפה חיסונים. והיום הטילו את הפצצה האמיתית. אז אתה מרחיב. ואז היום התברר שהחברה שמראש מדינת ישראל, וצריך להגיד גם משה סימן טוב, כן? אחרי על הקורונה, אתם זוכרים אותו לפני זה, ועוד צוות של פרופסורים יחד איתו, יחד עם ראש הממשלה ועוד אנשים, הם החליטו ללכת על מודרנה. עכשיו מה מתברר? שמודרנה עקפה את חברת פייזר בשני נושאים עיקריים. הנושא הראשון, ההצלחה. היעילות כן. יותר גדולה, 94.5%, אבל יש נושא אפילו שהוא יותר חשוב, והוא השינוע והאחסון. הטמפרטורה של החיסונים של חברת פייזר דרשו כ-70 מעלות מתחת לאפס, פלוס מינוס, אפילו יותר. לעומת זה, הטמפרטורה של חברת מודרנה, כל מקרר, פריזר מקרר ביתי, יכול להספיק לזה. כן, זה נכון עכשיו. וזו בשורה, כמובן... צריך להיות זהירים, שלא נתבזה. אנחנו לא נעשה כמוהם, הכל יכול להיות, אפשר עוד להיכשל בדרך, יכול להיות שבסוף תגיע חברה אחרת. אבל מה הקטע? הם קודם כל קפצו עליו. למה? חשבתי שאתה מתקן אותי. רגע, תן לי סנדל שפת הרעות. בבקשה, סיפור שלך. אז אחרי שהם קפצו עליו, למה לא חתמת עם פייזר לפני זה? מה אתם חושבים שהם אמרו לו בין השאר? למה הלכת לפייזר בכלל? איזה טמבל אתה? איזה טמבל אתה? אתה הלכת עם מודרנה, מה פתאום הלכת עם פייזר? תקשיב, זה פשוט מדהים. תקשיב. זה חוכה ויתלולה. לא, זה פשוט מדהים. תקשיב, זה אנשים שאתה מכיר את זה בשפת הרחוב, אנחנו ברחוב. אגב, באתי לי פה על אופניים, לא החמאת לי, לא אמרת, לא הזכרת את זה בשידור. שמה? פתחי על אופניים זה לא דבר, זה לא מחד. פתחי על אופניים זה לא דבר פשוט. חבר'ה, עשו את הכל. רגע, זו הדרמה. אני אומר, אתה צריך להבין, אצל שמאלנים, אתה חדש בתל אביב. אבל אני, אצל שמאלנים, אתה צריך תמיד להפעיל את הדמיון. אתה צריך להפעיל את הדמיון, אם התוצאות היו, למשל, 80% למודרנה, הגיוני, נכון? וואי, מה שהיה 80, היום? תוצאה טובה, ציון מצוין. נתניהו הולך הבית. בדיוק. 70%, 90... אבל אתה יודע מה? 88. הם מתחפרים, הם מתחפרים. זה לא יאמן. הם ממשיכים באיזו, הלאה. עכשיו אני אגיד לך גם עוד דבר. באיזו מהירות אנשים כמו בן כספית וזהב הגלון, זה השניים... ויריב אופנהיימר, ויריב לפיד. רצו לצייץ אחרי... זה, הם פשוט חושבים שהם מגיני הממלכה, מאיזושהי ממלכה... לא, לא. תקשיב, הם לא מסוגלים... אמרת שאתה מתל אביב ואתה מכיר שמאלנים ואתה מתבלבל. זה פשוט מדהים. הם רק לא ביבי, נועם. אני מבין. הם רק לא ביבי. אני מבין, אבל הכל בסוף, בסוף, כתבתי את זה עכשיו, הכל בסוף בסוף זה מניות. אתה צריך להבין, לשמאל, לתל אביבי, יש היום שתי מניות. נשאר עם שתי מניות. בלפור ואופירה וברקו. זה המניות שאפשר לדבר עליהם, שאפשר להתגאות בהם, שמחכים להם כל שבוע. היה פעם גנץ לפני כמה חודשים, המניה הזאת כבר לא, היא די צוללת, אבל אתה צריך להבין, ביום כזה, הם מסתכלים על הבורסה, על הבורסת הייאוש שהם פיתחו, ועל הבורסה שיכולה אולי בסוף להצליח להעיף מפה שלטון, והם רואים, ביום כזה, כשהוא מביא תוצאה יותר גבוהה, למה הם רצים לצייץ? בגלל... שהם רואים את ההשקעה שלהם יורדת לטמיון, זה העניין. פתחי מדבר פה כאילו זה רדיו, הוא לא קולט שזה טלוויזיה, אבל אנחנו נתקדם עם זה. סימי, בוא נתקרא, נועם, בבקשה. כותב מתי טוחפלד, בטח עוד מעט אלה שתקפו את נתניהו על שלא חתם מראש עם פייזר, יצאו מגדרם לשבח אותו על החתימה עם מודרנה. מה, לא? לא, כן. כאילו, טוב, אוקיי, זה ברור. סימי כבר את הציוץ הבא.
תשמע, החוסר יכולות שלהם להגיד טעינו, להתנצל. אני אומר, אל תגידו כלום. אתה מבין? אין אופציה כזאת. אגב, יכול להיות שבסוף מי שיוציא את החיסון, זה לא יהיה לא מודרנה. נכון. ולא פייזר, תהיה חברת קוקוריקו. תראה, אני בימים שבהם, אני, יש לי דרך מסוימת, אני מאמין במשהו. תקרא. בימים שהם לא נוחים לי, אני לא רץ ומצייץ. רן ברץ כותב 90%, 95%. בכל הכבוד, אף אחד לא סיפר לנו שלחיסוני הקורונה האלה יש תופעת לוואי נוראית. צרבת שמאלנים, איזו חמיצות, אני מתפלא שמאשרים דבר כזה. ב-FDA, שזכר האישור של האמריקאים, עוד כשביידן יכול להיות שיזכה. פשוט מדהים. ומאשרים כזה דבר שיוצר צריבה, ובעיקר קוטע את שרשרת ההדבקה של קאט לא ביבי. עכשיו תראו, באמת זה בסוף מטופש, כמו שאתה אמרת נכון, מודרנה יכלה לצלוח באחוזים יותר נמוכים. נכון. ויכול להיות שיבואו פה עוד חברות ופחות. הקפיצה הזאת, החוסר רצינות הזאת, כל דקה לקפוץ. אגב, אני אגיד את זה, גם מי שכותב ספר איך לטפל במקפה של קורונה, זה גם אני רוצה להגיד לך משהו חלק מאותן קפיצות. בוא אני אגיד לך משהו. תן לי לשני משפט, מדובר במגפה ארוכה, היא לא פשוטה, צריך להיות סבלניים, צריך לדעת להיות ניידים. בוא אני אגיד לך משהו. לא כל ריקלין. יום לדעת שפתרנו את העניין. תקשיב, ריקלין, לפחות מי שכתב את הספר הזה, איך לנצח מגפה, יזם, הלך כתב, הוא ניהל משהו בחיים שלו, בן כספית וזהב הגלון כאלה, מה הם ניהלו בחיים שלהם? מה הם יודעים על להמר על איזו חברת תרופות, על להתייעץ עם כל המומחים ובסוף לקחת החלטה? איזו החלטה? בן כספית זה בן אדם עם רדיו, בא מלרלר את עצמו למוות, אני מכיר את זה באופן אישי, גם אני לא ניהלתי דברים כאלה, אבל, וזהב הגלון בטח ובטח לא ניהלה דברים כאלה. אני מדי פעם מכה ברגל של נועם. לא רדיו. זה... ערב טוב לפרופסור גיל סיגל. ערב טוב, חברים. ערב טוב. טוב, כמה אתה שמח מאחד עד בנימין נתניהו, לאור ההודעה של מודרנה? כמה אנחנו צריכים להיות אופטימיים? אני חייב לומר שאני לא מחלק את השמחות המדעיות שלי לשמחות הפוליטיות שלי. אני חושב שהסדר גודל של מודרנה ופייזר הם באותה קבוצה. צריך להבין, ההבדלים ב-90-94% הם זניחים לגמרי, משום שהם חיסנו עשרות אלפי אנשים, הם חיכו שאלה ש... התחסנו, ידבקו, לא ידבקו, וראו את האפקט, אז יצא 95 פה, 94 פה, זה חסר משמעות. שניהם כנראה... אז בוא נעבור למה שחשוב. רגע, כן, אז רגע, אני רוצה לבוא איתך למה שחשוב בעיניי, ותתקן אותי אם אני טועה. האם סוג החיסון, האם שניהם עובדים באותה שיטה של ה-RNA, כן, או יש פה סוגים שונים שזה יכול לחזק? לא, ולכן זה מעניין, כי שוב, הייתה מחלוקת בין המומחים, האם סוגי החיסונים שמבוססי RNA, ואני אסביר לצופים, כלומר, שלוקחים את הקוד הגנטי של הווירוס, ויוצרים ממנו תעתיק, אותו מגישים לזרם הדם של האדם, והאדם מפתח לאותו רצף DNA, מפתח את RNA, סליחה, מפתח את החלבון, ועל אז יש חיסון. אז במילים פשוטות... את הצורה ההנדסית שלו, כן. הצלחנו לרגש את מערכת החיסון על ידי מקטע גנטי של הווירוס. וזה חדשות טובות. עכשיו, העובדה ששתי החברות הלכו למהלך הזה, הוא חשוב, אבל ההבדלים המעשיים חשובים הרבה יותר. והזכרת את זה, צריך להבין, חיסון זה לא קאט, קל, תחתוך ותן. זה שרשרת לוגיסטיקה. שרשת הספקה מאוד מורכבת, מטוסים, שינוע, מסעיות. אז פה, פרופסור סיגל, תסביר לי בבקשה, איך חברה אחת מחייבת אחסנה ב-70 מעלות מינוס ושינוע כזה, וחברה אחרת אומרת לא, אנחנו בקירור רגיל לגמרי. יש פה משהו קצת חשוד בעניין הזה. לא, לא, זה לא חשוד בכלל. השאלה היא עם איזה פלטפורמה של ייצור הם יוצאים, והחברה, פייזר, לה היה נוח לצאת עם הפלטפורמה הזו, כשהם הבינו, אני חייב לומר, שמאוד מוקדם הם הבינו את המשמעויות של הלוגיסטיקה המורכבת, ולכן אנשים לא יודעים, אבל חברים שלי שעובדים בחברות אי-טק, ביוטק, סליחה, וניסו להשיג מקררים, ניסו להשיג ציוד למקררים, שנה אין עם מי לדבר, כי הכל מושקע באזור הקורונה. כלומר, בשלב הזה צריך גם להבין, אנחנו עושים הסתה של משאבים, חקר סרטן, לא צריך מקררים, צריך. מחלות לב, לא צריך, צריך. כלומר, יש הסתה מאוד גדולה, ולכן העובדה שיש חיסון שהוא יותר קל מבחינה לוגיסטית, זה breaking news. פרופסור סיגל, שאלה אחרונה, וריקלין סב את תשומת ליבי לעניין הזה, אין פה, זאת אומרת, אנשים לא יודעים, אבל לא מדובר בשני הימורים על שתי חברות תרופות, מדובר במקרה של מודרנה, על שיתוף פעולה, על מעורבות מלאה של מדינת ישראל. ישראל ממש נתה כסף מההתחלה, וזה עזר להם לייצר את זה. זה דבר מדהים. ולכן אנחנו גם נהיה בקדימות החלוקה.
אז צריך להבין, העזרה, אני חושב, אפשר לקרוא לזה אחרת. קנינו אופציה. ובשלב הזה, למשל, שאלת אותי ריקין פעם שעברה, איך זה שהחברת פייזר הסכימה לתת החיסון חינם בארצות הברית? לא הספקנו לומר שהממשל הפדרלי שם שם $1.1 מיליון כדי שיוכלו לפתח את החיסון. אז ישראל בעצם יצרה, הייתה סוג של משקיע מוקדם, ולכן גוזר מניה במחיר פיקס של החיסון, הוא קיבע את מחיר החיסון, והוא אפשר לעצמו אופציה על מנות חיסון. זה מהלך כלכלי חכם, מהלך כלכלי מוצלח. אני חייב לסיום, אנחנו צריכים לסיים, אבל צריך להבין, בסופו של דבר, זה לא the winner takes it all. יהיו כמה וכמה חיסונים בחוץ, כולנו ננסה לראות מה אפשר להשיג ולתת, בהנחה שהם נותנים את אותו אפקט, והתופעות הלוואי הן מזעריות בשני הקבוצות, נחפש ויהיה לנו אופציה לבחור, וממשלת ישראל, משרד הבריאות, ינסה לארגן לישראל כמה וכמה שיותר חיסונים, כדי לעמוד ביד של לחסן את כל האוכלוסייה. פרופסור גיל סיגל, שיהיה לך חודש טוב, כסלב בפתח וחנוכה במתח. תודה רבה לך. תשמעו על עצמכם. ושנשמע בשורות טובות. מסכות, ערב טוב. מסכות, אני צודק. ערב טוב לסיגל שפיץ טולדנו. ערב טוב. מה שלומך? טוב, תודה. את מוועד הנהלת ההורים הארצית. הנהגת ההורים הארצית. כן, את מנהיגה? אני מקווה. אנחנו רוצים, לא מאפשרים לנו. טוב, למה את כועסת? אנחנו יותר מתוסכלים מאשר כועסים. מה ההבדל בין תסכול לכעס? שאנחנו כבר עובדי עצות. אנחנו באמת, באמת, באמת חושבים שאין מי שמנהל את המשבר הזה בהיבט החינוכי. בהיבט החינוכי? אמרתי, אני מתעסקת רק בעניין הזה. מה אתם רוצים אבל? מה אתם רוצים בעצם? אנחנו רוצים שמישהו ידאג לילדים שלנו עכשיו ברצינות. אנחנו מרגישים שלא משרד הבריאות, לא משרד החינוך, ואף אחד לא עושה את מה שהוא אמור לעשות לא לעניין עושים, מערכת החינוך. אולי הם לא מסכימים אתכם, תראי. אז זהו שלא, גם זה רגע, לא רגע, נכון. בואי שנייה, בואי ננסה להבין מה קורה פה, בסדר? כן. אם הבנתי נכון, מרבית המומחים, גם על זה יש ויכוח, אבל מרבית המומחים חושבים, שעד גיל 10 זה יחסית בטוח שילדים הולכו למסעדת הלימוד. זה נכון? כנראה שיש רבים שחושבים. אוקיי, האם מאפשרים לילדים עד גיל 10 ללכת למוסדות החינוך? כרגע כן, אחרי מלחמות קשות יש לומר, זה לא משהו שמישהו החליט על רקע בריאותי בלבד. זאת אומרת, זה לקח הרבה זמן גם עד שזה קרה. עד לא מזמן, גם הילדים האלו ישבו הרבה זמן בבית. לא, אבל זה מאוד הגיוני שיקח הרבה זמן עד שזה יקרה. זו מגפה, יש מדינה, מדינה פותחת סקטורים. יש כאן עוד הרבה מגפות, וזה בדיוק מה שמטריד אותנו. מחוץ לקורונה, מה שהילדים חווים בבית, המגפה של ההתמכרויות, הסמים והאלכוהול, הבדידות, כל הדברים האלה לא נלקחים בחשבון, התמכרויות לאוכל, השמנה מטורפת, לא אנחנו מדווחים על המספרים. שאנחנו לא נראה את זה, את צודקת בזה, מה את מציעה? רואים מה? את זה עכשיו. אוקיי, ראש הממשלה רואה את התוכנית שלנו בדרך כלל, מה את אומרת מצוין. לו? מצוין, אני הייתי מאוד מאוד רוצה שלראש הממשלה יהיה אכפת גם ממערכת החינוך, ברצינות. מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר שהילדים צריכים לחזור למוסדות חינוך. כולם לפתוח הכל? בצורה, לא ביחד, בצורה חכמה. אבל זה מה שקורה כרגע, אני באמת לא כל כך מבין. אם אתמול התכנס קבינט הקורונה, ואמר שעל סמך נתוני התחלואה, לא חוזרים הילדים אחרי שהבטיחו שכן חוזרים, והיום הנה פרסמו, אף אחד לא הבטיח שכן חוזרים. הנה עכשיו פרסמו כבר שבשבוע הבא, לא, זה פשוט לא מדויק מה שאת אומרת, לא הבטיחו שום דבר. הדברים וההחלטות מתקבלים תוך כדי תנועה עם שר חינוך שהוא, אגב, ממפלגת השלטון, וזה הוויכוח שיש, אגב, אני מאמין. גלנט רוצה לעזור לכם, או שאני טועה? יאמר לזכותו שהוא רוצה, אבל בוא נאמר שלא ממש סופרים את דעתו. רואים את זה בכל הדיונים. אני אגיד לך ככה. אומרים שהבריאות לפני הכל. אם הבריאות הייתה לפני הכל, קחו לדוגמה את גני הילדים, הם כבר נמצאים בחוץ. באו ההורים והציעו למשרד הבריאות, תוריד אותנו לחמישה ימים, שהגננות והסייעות לא יתחלפו בגנים, הבריאות לפני הכל, נכון? ההורים מוכנים לוותר על יום שישי הקדוש. ארגוני המורים אמרו, סליחה, אתם תיגעו לגננת ביום החופשי, הבריאות לא לפני הכל. חזרנו לשישה ימים. יש ראשי הרי. רגע. עכשיו, מה את אומרת פה בעצם, אם אני מבין נכון אותך, שיש פה גם עניינים, נקרא להם פרוצדורליים, גם של תנאי עבודה. פוליטים של הארגונים. פוליטים תוך ארגונים, שאנשים רוצים לשמור על חלקת האדמה שלהם, ולא מוכנים שיפגעו להם בעבודה או לא, וזה חלק מהמצב. כי בסופו של דבר, תראי, אני מאמין לאנשים של משרד הבריאות. אין לי ברירה, אני אדם ממלכתי בסוף. אם האנשים של משרד הבריאות אומרים שהילדים מעל גיל 10 במיוחד, הם מקדמי המגפה הגדולים בישראל, חייבים להתייחס לזה.
אנחנו מתייחסים לזה. הם לא עושים את זה כי הם שונאים ילדים. אנחנו מתייחסים לזה, אבל בואו לא נשכח לרגע את כל התקופה הארוכה שאותם ילדים עד גיל 10 היו בבית, כשנתוני התחלואה פורסמו לכולם וראינו אותם יחד איתכם, וראו שאין שיעורי תחלואה גבוהים, ובכל זאת השאירו אותם בבית תקופה ארוכה. כי התחלואה עולה עכשיו. לא, אבל אתמול פרסמו, היום קיבלנו את הדוח שאתמול כנראה פורסם, ורואים ששיעורי התחלואה אחרי פתיחת מוסדות החינוך היא כמעט אפסית. גם בגני הילדים וגם בבתי נכון, הספר. נכון, אבל בשביל... זה נכון? כן, כן, אבל בשביל לבדוק... קודם כל, לא, זה לא אפסי, אבל זה עולה... בגני הילדים אפס, כת... ובבתי כן, הספר אבל, 10%, אבל... ואם נראה איפה, זה כנראה נכון, במוקדים מסוימים. נכון, אבל בשביל לבדוק את זה, הסייקלים הם סייקלים של שבועיים. מה זה סייקלים? סייקל זה המחזוריות, כן. עד הרגע שנדבקים ועד שרואים לא, את זה. לא, וגם, כן, היכולת הבדיקה הולכת בדרך כלל לפי שבועיים, וזה המינימום בשביל לבדוק. בגלל זה... אז קצת אנחנו מצפים לניהול סיכונים, ליתירתיות. בואו תחשבו איך לעשות את זה שהילדים לא יהיו בבית. אני לא יודעת באיזה גיל הילדים שלך שאתה ש... קצת כועס. לא, לא, אני לא כועס, אני ככה מדבר. זה... לא צריך להגיד, הילדים נרכבים בבית, לא, אני מבין אותך. אולי, גם... אולי יש פה בעיה שאחרי הגל הראשון, לפחות לפי מה שנקבע פה בתודעה הישראלית, מי שגרם לתחלואה הכי גדולה אחרי זה הלאה, זה הצעירים, שהם בעצם מדביקים את המבוגרים. יכול להיות שבגלל זה טיפה יותר נזרים עם זה. אבל זה לא עניין של טיפה יותר נזרים. יש כאן נתונים ברורים. מישהו צריך לנהל את הנתונים האלו. איך יכול להיות שכל שני וחמישי מפרסמים נתון אחר? אני אומר שבסוף מערכת חינוך זה, אני חושב, קרוב לשני מיליון ילדים. כשצריך לפתוח אותה ופותחים אותה בהדרגה, קודם כל מאפשרים לילדים הקטנים, הקטנים מאוד, ללכת למסגרות החינוך, כדי שההורים יוכלו לצאת לעבודה. הילדים הגדולים, נקרא לזה דלת עד יוטבט, נועם, כן יכולים, נועם. כן יכולים להסתדר. מה אתה אומר? איפה הוא אמר את האמת? שחררו את הילדים לגנים ולבתי הספר, לא, לא צריך לפתוח. תחלואה עולה, לא צריך לפתוח. נכון? כל אירופה נסגרת בגלל הדברים האלה, בגלל כל הלחצים האלה לפתוח. אז יהיו הילדים עוד שבוע בבית, עוד שבועיים בבית. סיגל, זכות מילה אחרונה. אין בעיה, אני חושבת שאי אפשר לתת לילדים להמשיך להיות בבית בלי שום תוכנית. צריך לחשוב על תוכנית מדורגת, חלקית. הילדים נרכבים בבית, אנחנו נראה את התוצאות האלה אולי עוד כמה שנים. מישהו משרי הממשלה תומך בכם? מישהו. שר החינוך אמור. גלנט, שר החינוך רוצה. וחוץ ממנו מי שתומך בכם? יש כל מיני שרים שכן נלחמים על הסיפור הזה. אני לא... לא, אין ספק גם שהיא... יש לא מעט שרים שמפרסמים בפייסבוק ובטוויטר שהם חושבים שזה... היא לא לא מדברת לעניין, יהיה מחיר כבד מאוד לדורות האלה שם. ברור, היא לא... מה המחיר? אבל איזה מחיר יקר יותר? כל מה שהציע... זאת שאלה פילוסופית. זה לא שאלה פילוסופית. זאת שאלה פילוסופית. ניהול בסוף הכל הוא פילוסופי, גם ניהול סיכונים הוא מתבסס על סוג של פילוסופיה, אבל זה לפעם אחרת. סיגל, בהצלחה בכל מקרה. למה שלוש שמות? למה? שלושה. כי אני אחרי זה כמנחה, צריך את כל הזה. אבל תשמעי, נעמת לנו מאוד. תודה רבה. תודה רבה לך. נועם, עד כה הולך לך בסדר? חשבתי שאתה שולח אותי הביתה, זה היה נראה. לא, לא, לא. אתה מרגיש שאתה משתלב? כן, אני יותר מפריע ממשתלב, אתה לא מרגיש? לא, אתה מצוין. אוקיי. חברים, דקה לפרסומות, עוד מעט יהיה פה אריאל שנבל, המעולה, ועוד אנשים, שאני לא בדיוק זוכר עכשיו, אבל אני יודע תוך כדי. דקה, תחזרו אלינו. פתחי רצה לקרוא לו דוד פורר. פורר, מה קרה לך? קודם כל, מה אתה... בכיר, בפרקליטות המדינה... מה אתה מביא אנשים... ריקלין, מה אתה מביא אנשים שמתלבשים ככה עם שיער כזה לטלוויזיה? איתך, אתה יודע? הבנה בסיסית בטלוויזיה. כן, האמת, הרגת אותנו. הרגת אותנו, מה זה? הרגת אותנו. אל תזמינו אותו יותר, בבקשה. הוא מוציא אותנו פרש. מוסי ציוד, בבקשה. של שלמה פיוטרקובסקי. פיוטרקובסקי. קדימה. סמנו. בוא, פתחי תקרא בבקשה. פליה אלבק, זיכרונה לברוכה, הוא אשמה בזמנו כי היא אינה מבחינה בין מתן חוות דעת משפטית מקצועית ובין נקיטת עמדה משיקולים שבתפיסת עולם. אחרי שמתחה ביקורת בפורום סגור על חבר כנסת ופוטרה עקב כך על ידי שר המשפטים. דינה זילבר נכנסה כנראה בנאום פומבי בראש הממשלה ושר המשפטים נעלם דום. צביעות, קווים לדמותה. כמה אתה מסכים עם הציוץ הזה מאחד עד פליה אלבק? פליה אלבק, אני מכיר אותה אישית, הכרתי אותה אישית. הכרנו, נדמה לי ש... הכרתי אותה, אני גדלתי ברובע היהודי בירושלים, הילדים שלה היו החברים הכי טובים שלי כשאני הייתי ילד, אז אני לא יכול להתייחס הייתה אליה. הייתה אישה מיוחדת אגב. מיוחדת, אהבתי אותה, אהבת נפש, פעם הייתי אצלם בשבת בבוקר בחצר, נפצעתי... כבר בגיל 11 הלכת ככה?
נפצע, היא לקחה אותי להדסה הר הצופים בשבת, ותפרו לי את המצח. אוקיי, מה אתה אומר על הציוץ הזה? תראה, ההתבטאות של דינה זילבר, אני יכול לשאול אותך שאלה, להשיב לך רגע בשאלה כתלמיד ישיבה. ברור. אם דינה זילבר לא הייתה בחירה במשרד המשפטים, אלא חברת אופוזיציה איזושהי, האם היינו בכלל מדברים עליה? אבל זה העניין. זה העניין אבל. למה אנחנו מדברים עליה? למה? כי כשאישה בחירה במשרד המשפטים, בדינה זילבר גם, אני מכיר המון שנים, ואני מעריך אותה ומחבב אותה, לחסום את השידור. סליחה, כן, תמשיך. היא עושה מה שהיא מאמינה בו. איך אתה מעריך אותה? איך אתה מעריך כזאת? אני מעריך אותה, אני מכיר אותה על בסיס אישי. לא, רגע, זה לא השאלה. מי שאני מכיר על בסיס אישי, אז יש את החיבה אישי. השאלה היא אחרת. השאלה עם הזמנים... הוא דיבר הרבה. השאלה היא עם לוק כזה... אני חושב שזה רדיו. השאלה עם הזמנים השתנו. עם הפקידים של היום, יש להם את עזות המצח שלא הייתה לפליה. זיכרונה לברכה, ושלוקחים מיקרופון, לוקחים במה, ופשוט נכנסים בממשלה. לדעתי הדברים שדינה זילבר אמרה מהווים עבירה על הוראות התקשיר. אסור לפי הוראות התקשיר. התקשיר או שירות המדינה? זה הוראות, הוראות שירות המדינה, הוראות, כיוון שהיא בדרגה בחירה בשירות המדינה, אסור לה לבקר את מדיניות הממשלה. אסור. הוראה מפורשת בתקשיר. מי אמור להגיש נגד התלונה או לטפל בזה? זה נציבות שירות המדינה. דני הרשקוביץ, פרופסור הרשקוביץ. גם מחלקת המשמעת שם. לא, הוא אמור, הוא לדעתך יעשה משהו? זה לא הוא אישית, זה מחלקת המשמעת שם. אני לא יודע אם יעשו או לא יעשו. אבל בוא נתחיל רגע, עזוב, פחות מעניין אותי אם הוא יעשה או לא יעשה. יותר חשוב להבין שלעובד מדינה בכיר, אם הוא קורא לראש הממשלה המכהן ונטילטור, זה לא בסדר, פייק מנהיגות. מה זה לא בסדר? זה לא בסדר, אני חושב שאנחנו מנהלים... על חוק שירות המדינה המשמעת. שנייה, לא, זה לא משפט. אם אתם זוכרים, בתחילת שנות... בתחילת שנות ה-90, יצחק רבין קרא למתיישבים בגולן פרופלורים. פרופלורים, נכון. יפה, אז עכשיו התקדמנו במקום מפרופלור עברנו לוינטלטור. אז כשפוליטיקאי אומר את זה, זה בעייתי מאוד, אבל זה לא עבירה על החוק. נכון. כשעובד מדינה בכיר אומר את זה, זה בעיה מאוד גדולה. ריקלין ופורר, אתם שניים מאוד מאוד עדינים. קודם כל, כשפוליטיקאי אומר את זה, זה בטח לגיטימי, אפשר לבקר אותו, וגם הדברים נאמרו, אני מאמין ככה, מה שנקרא, על הדרך. זו פקידה, בחירה ככל שתהיה, שהכינה נאום תוכחה, הכפשה, עם מושגים של פייק מנהיג, זה לא ביקורת, זה פשוט יריקה לבאר, ובטח ובטח עבירה על החוק, ואתם מנהלים דיון של כן בסדר או לא בסדר. אין פה שום שאלה. צריך להגיד את זה. סטייטמנט, אמירה. צריך להגיד את זה שהמערכת המשפט והאנשים שעומדים בראשה פשוט לוקחים לעצמם זכויות והתנהלות שהיא לא יכולה להיות קיימת. אני רוצה לשאול אותך שאלה, בכל זאת. האם יש למישהו מעבר לנציבות המדינה, נגיד לשר אוחנה, בזמנו, כשהיה שר משפטים, השר משפטים היום, או מישהו אחר, ראש הממשלה אפילו, יכול להפעיל סנקציה נגדה? היום במצב הקיים, כשראש הממשלה מנוע מלהתערב בדברים, וכששר המשפטים הוא מכחול לבן, יש בעיה. יש איזה דדלוק פוליטי כזה שמשפיע על המערכת השלטונית ועל המערכת הביצועית, ואנחנו כולנו סובלים מזה. וגם אין שום ביקורת. אני כשר יכול ללכת להתלונן? אתה יכול להגיש תלונה. ויצטרכו לטפל בה? יצטרכו לטפל בה. גם אין שום ביקורת מהצד. אתה צריך להבין באיזה זמנים אתה נמצא. אין ביקורת, אתה צודק. אין ביקורת מכל הצד. זה הפך להיות באמת שני מחנות. ואם היא נכנסה בביבי, ואם היא מקיימת את מה שטוב לכל תפיסת האנטי-ביבי והקמפיין, מבחינתם הכל כשר, הכל יכול לעבור. וזה הדבר שאנחנו באמת צריכים להסתכל עליו ולהיות מדמים. אני פשוט תמיד אמשיך את השאלות שלו, כי... זה שאלות של רדיו. לא, זה לא תמיד שאלות. זה בסדר. זה בסדר, לפעמים אבל צריכה להיות לשאלות. אתה צודק, אתה צודק. תשמע, דוד, האם כשאתה מדבר, יש לך קשרים, אני משאר עדיין בפרקליטות? חברים טובים יש לי, כן. חברים טובים. עכשיו עזוב, לא לתקשורת, מאחורי הגב. אנשים מבינים שקורה פה משהו שהוא בעייתי? בפרקליטות, כמו בכל עם ישראל, יש חלק בצד הזה וחלק בצד הזה. כל מישהו בפרקליטות שהוא נגד עמדת המערכת, הוא חושש להביע את דעתו. פוחדים אנשים. כן. רואים מה קרה לדן אלדד.
שהיה בשר מבשרה של המערכת, יקיר המערכת, עוזר של הנשיא אהרן ברק, עוזר של אליקים רובינשטיין כשהיה יועץ משפטי לממשלה, ברגע שהוא יצא נגד עמדת המערכת, דהיינו נגד עמדת היועץ... גם למועמדת הקודמת, הייתה מועמדת שבכלל לא לקחה את התפקיד מפחד, מלחץ. אני יודע, אבל בוא נשאר רגע בדן אלדד. לא, אבל זה עוד יצא, דוגמה. אני מסכים. יצא נגד, לא קיבל את מרותו העליונה של היועץ המשפטי לממשלה, סוגרים עליו. וכל מי שהוא קטן יותר, חלש יותר, ברור שהוא פוחד. דוד, תודה רבה לך. אגב, דיבר בשם דוד. תשמע, הפעם בא, תבוא קצת פחות... כן. שתבוא שלוח. תראה, המשרד שלי 100 מטר מפה, אז אני בא מהמשרד. תותח. תודה רבה לך. אנחנו עוברים לאירופה, לאלדד בק. אלן אלדד, ערב טוב. ערב מצוין. טוב, למרות שיש אנשים בישראל שהכחישו את זה, אירופה חופה גל שני... אפילו גל שני לא פשוט, מדינות כמו צרפת ושוודיה במיוחד, שהולכת עם תזה שונה קצת מכולם. בוא תספר לנו מה קורה שם. המצב באירופה עדיין מאוד מאוד מורכב, אנחנו נמצאים בעיצומו של הגל השני, כשיותר ויותר מדינות נסגרות, אנחנו גם בגרמניה וגם באוסטריה, בימים האחרונים, למעשה היום בעיקר בגרמניה, הוכז על צעדי סגר יותר חריפים מאלה שהיו נהוגים בשבועיים האחרונים, בעיקר לנוכח העובדה שמספרי ההידבקות, נתוני ההידבקות היומיים לא משתנים ועדיין נמצאים ברמה מאוד מאוד גבוהה. יום שני הוא יום תמיד בעייתי כדי לדעת מה קורה מבחינת ההידבקות ומבחינת נתוני המוות, מאחר ובסוף השבוע הבדיקות או הספירות מתבצעות בצורה יותר חלקית, אבל אנחנו מתבשרים לדוגמה שבצרפת בימים האחרונים הסגר כנראה כן הוכיח את יעילותו ומספרי נתוני ההידבקות פחתו במחצית לפחות. אנחנו עדיין מדברים על מספרים די גבוהים של בין 20 ל-30 אלף ביום. מצד שני בגרמניה, באוסטריה, נתוני ההידבקות עדיין גבוהים, גם נתוני המוות כאן בגרמניה מגיעים לנתונים מאוד משמעותיים שאנחנו לא הכרנו בגל הראשון. כן? אלדד, גם ממשלות באירופה חובות את הגיהנום, את הביקורת, את ה... אפילו אני אגיד לך, יקרא לזה אינטרס שיקשלו, או שאתה, או שאתה רואה ששם מקבל הציבור, מקבל את האופוזיציה, את ההחלטות, קצת מבינים שזו מגפה שלא כל כך יודעים איך היא מתנהגת. יש ללא ספק תנועות מחאה, אבל הן בהרבה יותר מצומצמות והרבה פחות פוליטיות מאשר בארץ. בארץ אין שום צל של ספק שכל המחאות בנושא הקורונה מכוונות לפגוע במעמדו של ראש הממשלה. כאן באירופה זה יותר גורמים ש... נוטים לקצוות הפוליטיים, הימינה הזוי, השמאלה הזוי, כל מפיצי תיאוריות הקונספירציה למיניהן. ההפגנות הללו קיימות, אתה רואה אותן בעיקר בסופי שבוע, בעיקר בערים הגדולות, ויש גם תנועה מסוימת של התנגדות אקטיבית לשתף פעולה עם ההגבלות הממשלתיות. יחד עם זאת, באופן כללי, מאחר ואירופה באמת נפגעה בצורה מאוד מאוד קשה, הרבה יותר קשה מישראל במגפת הקורונה, ממגפת הקורונה, יש נטייה של הציבור הכללי בצורה הרבה יותר משמעותית לשתף פעולה עם ההגבלות. אלדד בק, התותח, ברלין נדמה לי, נכון? בגרמניה, תודה רבה בכל מקרה, תמשיך להתקן אותנו. תודה רבה, להתראות, ערב טוב. ערב טוב לאריאל שנאבל, ראשן מקור ראשון. אפילו רציתי להגיד את השם שלך נכון. מדהים, אני... טוב, אם אני אסכם את מה שאתה רוצה להגיד לנו, זה טראמפ הפסיד, הרפובליקנים ניצחו. כן, זה לא מה שאני אומר, זה גם התקשורת האמריקאית. תראה, הבחירות לנשיאות, כמובן זה שביידן ניצח את טראמפ והדיח אותו אחרי כהונה אחת. רגע, זה סופי? זה לא נגמר. זה סופי, לא, אני רוצה... זה לא נגמר. אני רוצה, אתה יודע, הוא עוקב כל היום. לא, זה לא נגמר באופן רשמי, אריאל. נכון, כי לפי החוקה יש את הכינוס של האלקטורים בדצמבר, אבל אני יכול, באמת, שוב, תשמע, הכל זה, אבל... זה לא באמת... אז למה תסביר לי את היסוד הנפשי... של מי? של טראמפ? של טראמפ כשמצייץ
ניצחתי גם היום וגם אתמול. תשמע, מה ש... ניצחתי. מה ש... תשאיר לי את הרציונל. אני לא מומחה לפסיכולוגיה וכל מיני כאלה, אבל מי שכן מומחים שמנתחים את הסיפור הזה, ולאו דווקא מהצד השמאלי של מפא"י, יש הרבה מאוד שמרנים שאומרים גם, הוא פשוט מבחינת המבנה אישיות שלו לא מסוגל להודות בהפסד, הוא לא הצליח להודות בהפסד אף פעם. יש פה גם עניין של נרטיב, קביעת נרטיב. ונרטיב, נכון, וכל הדברים האלה. טראמפ עלה על הבסיס הזה של כולם נגדנו. לא, צריך להגיד את זה. בכל הזה שהוא כותב ניצחתי, לצד כל אני רוצה להאמין שהוא יודע משהו שאנחנו לא יודעים. לא, הוא אומר. כי אחרת לא, זה יהיה... תשמע, ההפסד הזה היה צורב מאוד. תראו, הילרי קלינטון הפסידה בגלל 77 אלף קולות בשלוש מדינות, פנסילבניה, מישיגן וויסקונסין. טראמפ הפסיד ב-66 אלף קולות. אם אמרנו, תראי, קלינטון הפסיד בהפרש כל כך קטן בכל מדינות, בא טראמפ והפסיד בהפרש, זה צורב מאוד, זה קשה מאוד. בוא נעזוב לרגע את טראמפ. אבל, כן. למה אתה אומר שלמרות שטראמפ הפסיד, הרפובליקנים מנצחים? בגלל שהממשל בארצות הברית, יש את הבית הלבן, שזה מאוד חשוב כמובן, הוא המפקד העליון של הצבא, אבל יש שם איזונים ובלמים בצורה מאוד מאוד ברורה, ובמקומות האלה, בואו רק נזכר מה קרה בשנת 2014, השנתיים האחרונות של אובמה. שהוא מסורס, שאין לו את הבא. מסורס לחלוטין שאין לו את הסנאט. בשנת 2014 הדמוקרטים מאבדים את הסנאט. הדוגמה הכי טובה לזה, כמעט שנה אובמה לא מצליח למנות שופט עליון, כן. שזה המינוי, שזה הדבר הכי, שזה הדבר הכי חשוב שנשיא אמריקאי יכול לעשות חוץ מפריצת מלחמה. ברור מאליו. ולמה הוא לא עשה את זה? כי לא היה לו את הסנאט. עכשיו, הבחירות לסנאט הפעם התחילו ברוב של הרפובליקנים 53-47, אבל מכיוון שכל שנתיים התחלף שליש סנאט, השליש סנאט שהתחלף הפעם היה כפול רפובליקנים מאשר שהתמודדו על הכיסא שלהם. שזה תוצאות סופיות כבר, נכון? כן, כן. רגע, שנייה. זה הנתונים שהיו בטוחים. היו כפול רפובליקנים שהיו צריכים לשמור על הכיסא שלהם מאשר דמוקרטים. זאת אומרת, והסקרים הראו שהדמוקרטים הולכים להפוך שבעה כיסאות וכל מיני כאלה. הם לא הצליחו להפוך אחד, הרפובליקנים אחד, התוצאה נשארה אותו דבר. שזה וכל... מדהים. זה מדהים, וכל הגל הכחול הזה פשוט התנפץ אל קרקע המציאות, והבוחר האמריקאי בעצם אמר, בעצם הוציא כרטיס צהוב לדמוקרטים. הוא אמר להם, תקשיבו. אבל יש מדינה אחת שצריך לדבר עליהם. שנייה, הוא אמר להם, אני לא אוהב את טראמפ ואת ההתנהגות שלו, שוב, ברוב קטן מאוד, כי גם טראמפ עצמו קיבל. אבל אני לא תומך בכם בפרוגרסיביות הרדיקלית, המטורללת של לוקאסיו קורטז וכו'. עכשיו, התוצאה כרגע, נכון, היא ג'ורג'יה. אנחנו עכשיו עומדים על 50-48, אוקיי? ויש לנו שני מרוצים סופר חשובים, קשה להפריד בחשיבות שלהם, בג'ורג'יה, בחמישי בינואר. אחד מהם הוא מרוץ שמראש נקבע לתאריך הזה, כי זה מרוץ מיוחד, שאנחנו לא ניגע בו. לסנאט. מרוץ, המרוץ השני התקיים, אבל החוקה אומרת שצריך לקבל 50%, והרפובליקני קיבל 49.97%. זה היו חסרות לו 3 עשיריות. עכשיו, הפעם האחרונה... למה הפעם האחרונה שג'ורג'יה בחרה סנאטור דמוקרטי... צריך להגיד שאחד מהם, נדמה לי, מוביל מראש, הוא פשוט יהיה לרוב. נכון, כן. זו נקודה מאוד חשובה. אמרתי, הוא קיבל 49.97%, לפי החוק צריך לקבל 50%, בגלל 3 עשיריות הוא הפסיד. עכשיו, גם הרפובליקני הוביל, גם בסקרים וגם בהכל, פשוט לא הגיע ל-50%, וגם ג'ורג'יה, הפעם האחרונה שהיא בחרה סנאטור דמוקרטי היה בשנת 2000, כך ש... לבוא ולהאמין שהדמוקרטים הצליחו להפוך את שני המושבים האלה, האדומים, לכחולים, קשה מאוד להאמין. מה המשמעות של זה אלינו כאן בישראל? משמעותי מאוד מאוד. תסביר רגע. מכיוון שנשיא שאין לו סנאט, ובטח ובטח בכהונה ראשונה, קודם כל, אם זה יהיה, זאת תהיה הפעם הראשונה מאז 92. ב-92 נבחר ג'ורג' בוש אב, לא סתם הוא היה נשיא של כהונה אחת. כי כשנשיא נכנס לכהונה בלי סנאט, הוא משותק, הוא פשוט משותק. אני עניתי לך על זה בציוץ, ששאלת, אמרת עד רבה, ואני שאלתי אותך, ואתה לא ענית לי, אז אני אשאל אותך פה שוב. האם זה שמ-92 לא היה כזה דבר, לא מגביר את החשד שהיה פה זיוף בבחירות? תראה, קודם כל,
קודם כל... אתה מאוד רוצה את לא רוצה היגיון, שום רוצה. קודם כל אני לא יודע. תראה. כמעט 30 שנה לא קרה שהנשיא נכנס, ואין לו את הסימן. אני רוצה להגיד לך. מה קורה? אני אגיד לך מה קורה. אם הגיעו מאות אלפי מעטפות לביידן, בלי שאר הדברים, מה זה קרה? אבל תענה לי. יש, תראה. לא קונספירציה. קודם כל, יכול להיות שפתאום תתגלה איזו מזימה טרנס-גלקטית של הדמוקרטים, שהצליחו בכל המדינות האלה לקרוא לזה. זיופים תמיד היו. אבל זה לא ברמה... לא, זה לא מוזר, בגלל מה שאמרתי בהתחלה. מכיוון שעל אותו בלוט, על אותו פתק, אוקיי? הבוחר היה צריך לבחור את הנשיא ואת הסנאטור, ועובדה, עובדה שהבוחר האמריקאי, שוב ברוב קטן מאוד, שלח מסר. צריך להגיד שאנחנו ימים שלמים עקבנו אחרי כל מיני סיפורים ומעשיות, על כל מיני זיופים, שהתבררו בסוף ככל מיני קונספירציות והמצאות. אני לא מדבר על זה. והם קרסו אחת אחת. אני אגיד משהו. ואגב, הוא הדביק פער אדיר, אתה צריך להגיד. אני חושב, אני באמת חושב שלטובת הימין האמריקאי, הרי באמת אנחנו פה מתווכחים איתם, אנחנו לא באמת משפיעים, אבל באמת לטובת הימין האמריקאי, שהרבה מאוד בימין הישראלי הולכים בעקבותיו, כדאי לעזוב את הדבר הזה, כי יש מרוץ חשוב מאוד בג'ורג'יה. אבל זה לא רק הסנאט. אני רוצה להתך משפט. אבל זה לא רק הסנאט, שנייה. יש גם את בית הנבחרים, שבו הדמוקרטים התחילו, שזה הבית התחתון של הקונגרס, 435 חברים שנבחרים כולם כל שנתיים, לעומת הסנאטורים שזה לשש שנים, ושם הדמוקרטים התחילו עם רוב גדול, כולם היו בטוחים שהם יגדילו את הרוב, הוא הצטמצם בשמונה מושבים, עכשיו הם בסך הכל עשרה... זה רק מדגיש את מה שאני אומר, שבעיניי זה מוזר, אני לא אומר קונספירציה, אתה אומר דבר אחד, אני חושב שצריך לקבל את זה שכנראה טראמפ הפסיד. ההצבעה בדואר שנועדה למקרים מאוד מסוים, שהפכה להיות כמעט הרוב, או 50% מהבחירות, בעיניי זה תהליך לא תקין, אני מקווה שזה לא יגיע לישראל. רגע, רגע, אני רוצה לשאול אותך אימור על ג'ורג'יה. מתוך השניים שנבחרים, כמה היו בסוף דמוקרטים? אני חושב שהדמוקרטים יצליחו להפוך אחד, כן, כן, את פרדו נגד אוסוף, שהוא המועמד הזה, לדעתי, את המושב הזה, הם לא יצליחו להפוך, ואת רוצה בסופו של דבר, לדעתי, תישאר 51-49, לטובת הרפובליקני. תגידי, שראית את קריסטיאן מפור אומרת שליל הבדולח הוא בכלל השואה וזה, זה הייתה התקפה לידע והאמת. תגיד, למה אני כל כך מזועזע? כי אני, מה, אני משוגע, אני זקן? אני חושב שמה ש... למה אני משתגע? אני משתגע מזה. אני חושב שמה שבעיקר זעזע בדברים האלה, זה לא מה שנאמר, אלא מה שלא נאמר. יש מילה אחת שלא נאמרה. יהודים. יהודים. זה פשוט, זה פשוט... זה פשוט לא יאומן. זה יהיה לא פוליטיקלי קורקט להגיד. זה העניין. אני חושב שעלית על... לא, יהיה אסור להגיד את זה. אני חושב שעלית, זה העניין. בארצות הברית, תקשיב, אני מנסה עכשיו לכתוב פרסומת לארצות הברית. כמות הפוליטיקלי קורקט שאני צריך, אתה יודע, לדלג מעליה, כל דבר נפסל, היא כל כך גדולה שזה לא יאמן שבחירה כזאת מוציאה... יש לנו שדרנית טלוויזיה בחדשות 12, שבסוף השבוע הזדעקה, כשפוליטיקאי אמר, המוח היהודי אמר, המוח הישראלי. אותו פוליטיקלי קורקט. אותו פוליטיקלי קורקט. אבל המוח היהודי הוא מושג. אגב, שצריך להתגאות. שימון, אותו פוליטיקלי קורקט לוקח באוניברסיטאות בארצות הברית, לא רק שאסור להגיד המוח היהודי, כבר אסור להגיד מדינת היהודים, ועכשיו יהיה אסור להגיד שואת היהודים. וזאת ההידרדרות שלנו. היה כותב את הספר שלו, התנגשות הציוויליזציות היום, אני משער שהוא היה מדבר על מה שקורה באוניברסיטאות, ומה שמחריבים את השפה, כחלק מהאצת התמוטטות הציוויליזציה של המערב, אבל זה רק ניחוש שלי, אולי אתה לא מסכים איתי, אבל אין לנו הרבה זמן בדובאי לדבר על זה. הרי שאתה בן התותח, תודה רבה לך. ברור שאנחנו נוסעים, אנחנו גם נעשה שם דברים מעניינים. אני לא מגלה בינתיים, לא צריך לצלו. אז לא הזמן, אתה מזמין אותי רק שחסר לך, יש לך איזה חור בתל אביב. פתחי, אתה צריך להתחיל ללמוד לשאול שאלות, ואז אני אסמכים עם זה. הבנתי, 100%. אני לומד, לומד. חבר, פרסמות, תכף תחזרו אלינו. ועכשיו לחלק יותר עצוב בתוכנית שלנו, ערב טוב לנאור שובל, חבר בארגון... משפחות, ארגון משפחות נרצחים ונרצחות, דואגים לקדם את כל מה שקשור נגד רצח במשפחה. לאחרונה אנחנו רואים בכותרות רצח נשים, אבל חשוב להגיד שזה רצח במשפחה בכלל, תופעה מאוד מכוערת בחברה. אתה בעצמך, אני לא יודע אם אתה רוצה להתייחס לזה, אתה רוצה? אני אשמח, אין לי בעיה לפתוח את זה. אז אני באמת, אמא שלי נרצחה לפני כ5.5 שנים, כמעט 6 שנים.
רק לא מזמן נגמר הקטע של המשפטים, אנחנו לא מזמן רק היה את ה... יש את האירור ממש בבית משפט העליון. הנקודה מכל הסיפור שלי, כי יש שם כל כך הרבה פרטים, הכי חשובה, זה שאנחנו ידענו שהרצח הזה הולך לקרות, אמרנו למשטרה, אני התקשרתי בעצמי למשטרה, סליחה, אלו, מישהו הולך לרצוח את אמא שלי, הוא אמר לה את זה, הוא חטף אותה שבוע לפני זה, הוא כמעט רצח אותה אז. אמרו לה, תקשיב, התחפשי בגוגל את הטלפון של מעון לנשים מוכות, אולי עזרו לך שמה. באמת זו התשובה שבאמת מקבל אזרח ישראלי מהמשטרה? אין שום ניידת שמגיעה, אין שום בדיקה של הבית. שום דבר. היה לו סכין וגרזן ומסקנטפ שהוא הראה לה לפני כן. השופט בבית משפט שנתנו לו מעצר עד תום ההליכים, אמר, אתם חייבים לעשות 5 פעולות חקירה. יום שישי רצו ללכת הביתה מוקדם, עשו 2, ככה נקרא לזה חלפלפ. וככה חיים של בן אדם במדינה הזאת הולכים. אבא שלך יושב בכלא. אבא שלי כרגע יושב בכלא. למה אתה אומר כרגע? כי המשפטים האלה זה משהו שלא נגמר. אנחנו לא יודעים קודם כל מה יקרה כשהוא יצא לעזוב, בוא נדבר על חופשים, אם הוא ירצה עוד לפגוע בעוד אנשים. אתה לא בקשר איתו כמובן. אני לא בקשר איתו, אנחנו מגדירים את עצמנו כמאוימים ממנו. אנחנו כמעט לא צד במשפט הזה, כי זה המדינה נגדו. ואני חייב להגיד שאנשים במדינה הזאת אין להם הרבה למי לפנות. יש את הארגון שנקרא משפחות נרצחים ונרצחות, שזו אישה בת 70 ומשהו מפעילה אותו, קוראים לה לרה. היא מסוגלת ללכת מחיפה לירושלים בשביל לעזור באיזושהי הצעת חוק שמתכננים. לא סופרים אותה מספיק כי אין תמיכה בארגון הזה. מה זהו, אנחנו הבאנו אותך, עבודת קודש שם עושים. אנחנו הבאנו אותך פה לפה כי אנחנו מתחברים למה שקורה בצפון. על הרצח שגבר רצח את גרושתו, נדמה לי... כן. נכון? באמצעות, כן. עם המכונית, נדמה לי? הוא עצר אותה עם המכונית, הוא דקר אותה עליהם ריב על המשמורת של הילדים, או משהו כזה. מה אתם עושים? איך אתם יכולים לעזור מה הייתם רוצים שיקרה גם? מה הייתם רוצים לקדם? מצוין. אז קודם כל, בנוגע לחקיקה, צריך לבצע כל מיני פעולות של חקיקה שהם... יש כל מיני הבטחות לפעמים שמבטיחים יופנה תקציב לצורך סיורים, לצורך כל מיני דברים כאלה. בסוף זה לא קורה. אנחנו צריכים קודם כל יותר, אני אגיד את זה בתור אחד שהוא גם אכפת לו מהנושא הזה, וגם לא רק מהארגון, אלא באופן כללי, הציבור הישראלי צריך להכיר את זה יותר. יש פה משפחות שלמות שמתפרקות, יש פה אנשים שחיים... תגיד, יכול להיות שאנחנו לא שמים פוקוס, אני רוצה להגיד משהו שצופינו השמאלנים לא יאהבו. אנחנו שומעים את זה, נועם, אם מחר הבחורה תגיד עליך איזה משהו שאמרת על המילה, או לא יודע מה, זה יתפוס הרבה כותרות, ויעשו לך בלגנים ודברים, אבל דווקא דברים כאלה שדווקא בזה צריך כן ללכת ולעשות מעצרי מניעה, יש תחושה שדווקא בדברים החמורים, המשטרה כאילו קצת יותר מקל הראש. כן, אני חושב... והיא הולכת יותר עם הפופוליסטיות, סליחה שאני אומר. בדיוק, אז היא כאלה קרוני, משהו. מה שעושה כותרות, זה ברור, זה ברור. וזה, אף אחד לא הכיר את אמא שלו, סליחה, המסכנה, זיכרונה לברכה. זיכרונה לברכה. אז זה באופן טבעי, אם הוא אומר לך שבתחנת משטרה... זה מה שאמרו לו, אני לא באמת מאמין. לא, אני אומר לך, אני הגעתי לשם, אמרתי להם, אני לא זז מפה. תקשיב, אני לא בן אדם שמבטר בקלות. זה מפקדי משטרה שצריכים לעוף באותו יום. הם הולכים עם התקשורת, נועם. הדרום לא מביא כותרות. הדרום נמצא מהרבה מבחינות מחוץ לתודעה הציבורית. ולכן זה פחות מעניין אותם. אם זה היה קורה בצפון תל אביב, או קורה במקומות אחרים, סליחה שאני אומר את זה. אתה מדבר על זה שיש מקומות ש... אני טוען שהגישה של קצינים בכירים במשטרה והמשטרה בכלל אנחנו רואים את זה בהמון נושאים, היא פופוליסטית. עם מה שכתוב בתקשורת. אם זה מבטיח כותרות ועושים את זה בלגן, אז זה מעניין אותם. מהרבה בחינות זה גם לפעמים היה מוצדק, אם היינו מדינה נורמלית, שהתקשורת מנסה לקרוא ולנסות להעיר מה מציג במדינה. אגיד לך את האמת, אני לא כל כך מכיר את התחום הזה לעומק, אני כן מכיר, אני מכיר את התחום הזה דווקא מהמגזר הערבי, שבמגזר הערבי יש כל כך הרבה יורים. שזה סיפור שעל זה לא מדברים. משפט שלך לסיום. משפט שלי לסיום זה שאני מכיר היום גם הרבה בחורות שהן בסיכון כיום. מישהו אמר להם שהוא הולך לרצוח אותם, ועושה להם שמות בדרך כזאת או אחרת, וגם להם אין למי לפנות, ודווקא מצפון תל אביב. וממשפחה שלא חסר לה... נאור שבל. שלא תדע צער. שלא תדע צער עוד, שיהיה לכם בהצלחה, אני ממש מצטער. תודה רבה לכם שהעליתם את הנושא הזה, תודה רבה. אנחנו נעשה לעשות כמיטב יכולתנו, שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו עכשיו צריכים לדבר בינינו, כי יש עכשיו חג, שאחינו שבאו מאתיופיה, חוגגים... חג הסיגד. החג הזה נקרא חג הסיגד. סיגד. עכשיו, לא סיגד ולא סיגד. אגב, המקום היחיד שחוגגים... סיגד, סגידה. אגב, המקום היחיד שחוגגים את החג הזה, אתמול פתחתי בערוץ 20 ככה ב-10 בלילה, ראיתי זמר אתיופי שר לרגל חג הסיגד, ערוץ 20. יפה, תודה רבה. ערב טוב לך, תסיג את עצמך. שלום, שמי מרדכי ברוך. כן, ואתה כתבת ספר. אני כתבתי את הספר דרך ירוסלם. נהדר. נהדר. אני רוצה להתחיל איתך דווקא באמירה ששמעתי היום של איזה רב שאומר, אסור שהמימונה, שהחג הסיגד,
יהפוך להיות כמו המימונה. שהמימונה במקורו, לפחות לטענתו, היה חג דתי, והפך להיות חג של אוכלים טוב ושוברים את הצום, נהנים מהחיים. והוא אומר, לחג הסיגד יש מקורות... אבל החג הסיגד הוא לא חג דתי, הוא חג קהילתי. הוא גם וגם... חג חברתי. הוא לא סתם 49 יום, בדיוק מיום כיפור, כמו ספירת העומר מפסח לשבועות, יש לו משמעות דתית, כמו הרבה פעמים ביהדות, הוא משלב גם חקלאי, גם דתי וגם חברתי. נכון. אז בבקשה, בוא תספר אתה על החג הזה. החג הסיגד, כמו שאמרתם, הוא חג קהילתי, וגם במקורו הוא דתי, הוא נועד לחזק את התודעה הרוחנית של היהודים, במרחב הציבורי. יש את החשבון נפש הנפשי. למה דווקא 49 יום? 49 יום זה להזכיר לנו שהחג הזה הוא 49 יום אחרי יום כיפור, להזכיר את הממד של מעמד הר סיני. ואז יש פה את הממד שאנחנו, ממד של... כי ביום כיפור ניתנו לוחות הברית בהר סיני. גם לוחות הברית השניים, וגם בנוסף לזה... לא, אבל מה יש ב-49 יום? 49 יום... זה מספר 50, 49 יום הוא מספר מאוד חשוב ביהדות. זה סוג של קבלת התורה מחדש. כלומר, אחרי יום כיפור, אנחנו מבטיחים לעצמנו שנהיה הרבה יותר טובים, ובעזרת השם, נממש את מה ש... אל תשכח את החגים ותמשיך במרוצת השנה. כן. אתה עושה... מה? סיקט, אם אני מבין נכון, זה סוג של איסרו חג של יום כיפור. משהו כזה שכאילו, אתה עושה לעצמך איזשהו... עוצר שנייה, אתה אומר, וואלה, איפה כל ההבטחות, איפה אני... מה המנהגים של החג? ובנוסף לזה גם... יש פה איזשהו ממד של חשבון נפש קהילתי, כולם עולים בהר, ו... איזה הר? הר הגבוה ביותר שנמצא באזור, אבל בארץ זה בארמון הנציב, שמשם עולים ומסתכלים לכיוון הר הבית, כמובן. אבל מה עושים בשאר 59 יום? זאת אומרת, זה לא כל יום עולים להר. 49 יום. יום אחד. יום אחד שאתה... מה אתה עושה בשאר 49 ימים? אתה מציין... יום יום את החג. לא מציינים יום יום. נועם לא הבדה, מציינים רק את היום של 49. 49 יום, אתה ביום, מיום כיפור, אתה צריך לעבור איזה שוק של תהליך, ואתה בוחן את עצמך, איפה אתה אחרי 49 יום, האם עברת את התהליך הזה, או שנשארת באותו מקום? מה מנהגי החג באותו יום? מה אתם עושים? המנהגי החג באותו יום, הם למעשה צום, עד חצות היום, שזה מבטא את הממד של יום כיפור, ובנוסף לזה, קוראים את עשרת הדיברות בציבור, שזה משהו תקדימי שרק יהודי אתיופיה עושים את זה, כי כל הקהילות חוששים על תרומת המינים, עניין שאסור לקרוא את עשרת הדיברות ככה סתם, אז יהודי אתיופיה שימרו את המנהג הזה שאפשר לקרוא את עשרת הדיברות בציבור, וקוראים את הספרים של נחמיה, ועושים חשבון נפש ציבורי, כלומר, כהן אומר, בשנה הזאת אנחנו היינו לא בסדר סביב איזשהו משהו, סביב דאגה לחלשים, ליתומים, אלמנות, והוא מדגיש את זה. אנחנו צריכים להתחזק ביום. יש שבוע מרכזי כאילו שעושים את זה. כן. מתי זה? תגיד לי. באיזה יום? עכשיו. היום, עכשיו? היום. זה התחיל להתאגמון. לא, התחיל לה, והיום זה נגמר, היום הייתי בארמון... היום הייתי בארמון הנציב, זה היה קצת מצד אחד... מוזר, כי לא כולם ככה, זה נהיה סוג של פסטיבל, כמו שאמרת, להתחבר, אבל יחד עם זה... תן לי לעשות שאלות חשנות מדי פעם. האם, פשוט אין לנו הרבה זמן. סליחה. האם קהילת יוצאי אתיופיה חוגגת את זה גם בישראל? היא חוגגת, ויש פה יותר מזה, תרה מזאת, יוצאי אתיופיה חוזרים לשורשים שלהם בצורות שאי אפשר לתאר. אני ברשות החברתיות, וזה למעשה הספר שלי, הוא נוצר בגלל כל הביקוש שיש לחזור לשורשים. ספר דרך ירוסלם, כמו שאמרנו, מפגש עם יהדות אתיופיה דרך פרשות השבוע מועדי ישראל. התחלתי את הדבר הזה לפני כמעט 5 שנים. אנשים היו צמאים לדעת את יהדות אתיופיה, וחקרו ורצו, אז אמרתי, בואו ננסה מתודה חדשה של כל פעם אני אפגיש את יהדות אתיופיה במשהו קטן של פרשת השבוע. מה אתה עושה בחיים? ובאמת, ככה זה קרה מור וגידים, וברוך השם, באמת זה. מה אני עושה בחיים? אני מורה בהכשרתי, ואני גם בוגר תואר שני, ואני עושה תואר שני נוסף במורשת ישראל, באריאל. אני שכן שלך, באדם. אתה גם באדם. כן. יפה, תגיד לי בקצרה, אין לנו עוד הרבה, איך עושים באמת שהסיגד לא יהפוך להיות פסטיבל של אוכל, אגב, כמו שקורה למרבית חגי ישראל, שמרוקנים מהם. אתה יודע כמה מרוקאים עכשיו, כמה מרוקאים כועסים עליך עכשיו בבית, אומרים, מה אתה... לא, אני לא נגד המרוקאים, אני אומר שזה כל... אין לדברים לקרות. יש פה מקום קרוב אלינו שעשו במהלך כל השנים סיגדיאדה. וכל זה פסטיבל סיג. שומעים אותי? וכל הקהילה התקוממה, אמרה, מה הדבר הזה? איך לוקחים את הדבר הזה ועושים ממנו פסטיבל?
אז באמת הקהילה שלנו היא באמת יודעת טוב מאוד איך לשמר את זה, ואנחנו צריכים... אתה יודע מה? אולי באמת... אתם תסחפו יחד איתכם באמונה התמימה והטובה שלכם את כל עם ישראל, שיהיה חודש טוב. תודה רבה לך. תודה רבה לך, חודש טוב, ושמחתי לדבר איתכם. תודה רבה לך, נועם פאצ'י. תודה רבה, ריקלין. ועכשיו, חברים, ראש חודש כסלו וסיפור מרכזי מיוחד של הראל סגל ובועז גולן. יש לך אוזניה? היא חזרה, ריקלין. תקשיבו, עשיתי מעשה קסם. ליאור זחל פה והחזיר לי את האוזניה. אתם ראיתם מה שקרה פה? אני מקווה שלא תחטוף זיהור. ראינו. שימון. תגיד, בועז, רק 95... בועז, רק 95% יעילות לחיסון הזה, אי אפשר יותר? פתחי, תגיד לי, מה זה להגיד שאתה רואה ערוץ 20 רק בשעה 10-11 בלילה? למה אתה לא ב-8 יושב מולנו? תתבייש. הוא בשידורים חוזרים, הוא צופה. בוא'נה, אתה מבין מה קורה פה? הראל ובועז, במקום להכין את התוכנית, יושבים ומסתכלים על ריקלין פשוט. אם הייתי אומר לך שעניתי באימון כושר, לא היית מאמין לי, אבל הייתי ב-8 באימון כושר. אז תפתח באימון כושר, תשים אותנו בפול ווליום. זה יעשה חשק. הוא הולך לפי הרמב״ם. מצינו אתכם, תודה רבה, להתראות, שלום, ביי.